רוצה להסתכל קדימה, למקד את הקרן לייזר, ולהגיד איך צריכים להתקדם, ואני רוצה להתייחס לשני דברים, לתהליך שאנחנו נכנסים אליו בשישה חודשים הבאים, ולהסכם הסופי, כיצד אנחנו היינו רוצים לראות אותו, ואיך להשפיע שנגיע אליו. אני אומר, התהליך יצליח רק אם ישמרו שני מנופים משמעותיים, שהם הם שהביאו את האיראנים לז'נבה. מנוף הסנקציות, שעם כל הכבוד לסנקציות שהופעלו לפני 2012, רק הסנקציות של 2012, סנקציות שהוביל אותם הקונגרס והוביל אותם האירופאים, ואחרי זה הממשל הצטרף. רק הסנקציות האלה בפעם הראשונה גרמו לאיראנים לשנות את ההתנהגות שלהם. כי הסנקציות כאבו להם כל הזמן, אבל לא מספיק בשביל לשנות את ההתנהגות ולבוא בפעם הראשונה לז'נבה, לא בשביל למשוך זמן, לא בשביל לפוצץ את הדיון, אלא בשביל להגיע להסכם. דבר שני זה אמינות התקיפה. אני גם פה אומר שמדינת ישראל הייתה חייבת להכין את התקיפה. אני לא רוצה להתווכח עם המספרים שנאמרו פה, בראייה רב שנתית הם גם לא גבוהים מדי. אני חושב שחלקם הגדול הושקע בדברים שאפשר להשתמש בהם במקומות אחרים, לא רק בחזית האיראני, וזה היתרון הגדול שיש לחיל אוויר, שהוא יכול יום אחד לפעול באיראן, יום אחד בסוריה ויום אחד במקום שלישי. ואני לא חושב שמדינת ישראל הייתה צריכה להיות בלי אופציה צבאית. אני לא רץ לשם, אתם יודעים את דעתי, אבל האופציה הזאת חייבת להיות על השולחן, גם הישראלית וגם האמריקאית. ומי שלא ישמור את שני המנופים האלה, הסיכוי שלו להצליח במסע ומתן מול האיראנים הוא לא גבוה. חשוב שהתהליך הזה יהיה סגור ומתוחם בזמן. כי אני ממש לא יופתע אם אחרי שישה חודשים, כשלא יגיעו להסכם, זה יוארך בעוד שישה חודשים. ואחרי זה בעוד שישה חודשים. אני לא התייחסתי להסכם הזה כאסון. אני פה חושב שאכן הוא הסכם שמאפשר מסע ומתן כדי לבחון האם היה שינוי באיראן. האם באמת הסנקציות שינו את הנכונות של האיראנים להגיע להסכם, שהוא הסכם שאפשר לחיות איתו, שהוא יותר טוב מפצצה והוא יותר טוב מהפצצה. אבל את זה צריך לבחון בשישה חודשים. אם זה ההסכם הסופי, הוא אכן הסכם רע. הוא אכן הסכם רע, כי הוא מאפשר לאיראנים לפרוץ לפצצה עם התשתית שהם פיתחו בתקופת ממשלה זאת וממשלה אחרת. עם התשתית הזאת הם פורצים היום לגרעין בחודשים ספורים. ולכן ההסכם הזה, אם יתמסד כהסכם סופי, הוא הסכם רע. צריך להיות ברור לאיראנים שהם לא יכולים להמשיך ולאפר הסכמות שהם חתמו עליהם, להתחכם, להסתיר, ותהיה סנקציה לכל פעולה כזאת של האיראנים במשך ששת החודשים הבאים. לגבי ההסכם הסופי, ופה אני גם עונה לשאלה שקיבלנו בדף הפייסבוק שלנו, מאיה מאיר שואלת, מה צריך לכלול ההסכם הסופי כדי שתוכנית הגרעין האיראני תיעצר, והאם זה ריאלי? תראו, תוכנית הגרעין האיראנית לא תיעצר ותימחק סופית מעל פני האדמה. אבל הסכם סופי, וזה המדד שכולנו צריכים לכוון ולמדוד, האם אנחנו שם. הסכם סופי צריך לשים את האיראנים שנים מהפצצה, ולא חודשים מהפצצה. זה השורה התחתונה של שבעה פרמטרים שצריך לדבר עליהם. א', רמת ההשערה. רמת ההשערה צריכה להיות נמוכה ככל האפשר. אבל אני אגיד לכם שנושא פרמטר רמת ההשערה הוא לא הנושא החשוב. כי מי שיודע להשאיר לשלושה וחצי, יודע להשאיר ל-20. מי שיודע להשאיר ל-20, יודע להשאיר ל-95. צריך רק לסובב קצת את המכונות אחרת. והמיקוד ברמת ההשערה הוא מיקוד לא נכון. מה שחשוב הוא מספר הצנטריפוגות, שקובעות את הזמן שבו פורצים קדימה, וכמות החומר שתישאר באיראן. אלה שני הפרמטרים החשובים ביותר. יש פרמטר נוסף, עתיד האתר בפורדו, יש פרמטר נוסף, עתיד הקור של המים הכבדים בערק. יש סוגיית הפיקוח, שהיא חשובה ביותר,
פיקוח צריך להיות כזה הדוק וחודרני שהאיראנים לא יוכלו לעקוף אותו. זה הפרוטוקול הנוסף פלוס. והדבר האחרון הוא סגירת תיקי הנשק. איראן לא הופנתה למועצת הביטחון על ידי התנועה הציונית או על ידי מדינת ישראל. איראן הופנתה למועצת הביטחון כשאתה היית ראש ממשלה, בגלל שהיא הפרה ונתפסה מפרה דברים שאסור לעשות על פי ה-NPT, ובראשם עיסוק בנשק. את הדברים האלה צריכים לסגור. אני מסכים לגמרי שצריך להגיע עם האמריקאים להסכמה על הפרמטרים האלה. צריך לעשות את זה בחשאיות, צריך לעשות את זה בערוצים מסווגים, בערוצים שידענו לעבוד בהם שנים ארוכות, ולא בהתנצחויות ב-CNN או ב-NBC. הנוסח שפרסם ה-CNN, לצערנו, הוא הנוסח הסופי והנכון. יש עוד שני נוסחים, אחד מרוכח באתר הבית הלבן, שלא שם את כל הדברים הבעייתיים, ואחד באתר של ממשלת איראן, שלא שם את כל הדברים הבעייתיים בצד השני. אבל הנוסח הזה, אני מאוד יופתע אם הנוסח הסופי שפעם יצא, יהיה שונה ממנו. לא נכון שמדינת ישראל תחבל בהסכם הזה בששת החודשים הבאים. צריך להעמיד את איראן למבחן, וצריך לנסות להגיע להסכם מהסוג שתיארתי, הסכם שאנחנו יכולים לחיות איתו. אבל באותו זמן צריך לדבר עם האמריקאים גם, מה קורה, מהו פלן בי, אם לא מגיעים להסכם. כי אחד הדברים שאני כן מודאג מהם, הוא הירידה בנחישות האמריקאית להתמודד עם תוכנית הגרעין האיראני. אין ספק שמה שראינו בז'נבה הוא דבר שלא פיללנו לו. מעמדה מאוד נחרצת כנגד תוכנית הגרעין, אנחנו רואים סדרת נימוקים שקשה לי מאוד להשלים איתה. החלופה להסכם זה מלחמה. לא בהכרח. הידוק של סנקציות הוא אופציה לא פחות טובה. אם לא נגיע להסכם עם האיראנים, הם יפרצו לגרעין. נימוק מאוד בעייתי. קואליציית הסנקציות תתמוטט. לא בהכרח, ממש לא בהכרח. אם העולם היה רואה את אמריקה נחושה לעוד סנקציות, הוא היה מצטרף אליה. צריך לחזק את רוחני, כאילו שיש באמת איזשהו מאבק, ורוחני הוא הקובע באיראן. במילא אחרי התקיפה נדבר, אז בוא נדבר. גם נימוק קצת בעייתי. אני חושב שיש נימוק אחד חזק, ופה צריך לשים לב. הנימוק החזק אומר, אם לא יהיה הסכם הביניים הראשוני הזה, האיראנים ממשיכים להתקדם. זה נימוק חזק, זה הנימוק היחידי שאני מקבל אותו. כי אם לא היינו מגיעים להסכם, האיראנים היו מייצרים עוד צנטריפוגות, מעשירים עוד חומר, נשארים עם ה-20%, ממשיכים להתקדם בערק. ולכן האלטרנטיבה להסכם הזה היא המשך התקדמות איראני. אבל מי שרוצה להגיע להסכם, חייב לשדר הרבה יותר נחישות. האמריקאים ידאיגו באופן שבו הם באו לז'נבה, כאילו הסנקציות הם עליהם ולא על האיראני. זה נראה לי מאוד בעייתי לקראת ההמשך. בסופו של דבר, מדינת ישראל היא מדינה חזקה. ואני מציע לא להיכנס לשום מקלט. נדע להתמודד עם כל אחת מהתוצאות שיצוצו לנו בהמשך. אנחנו רק צריכים להגיע לשם, מוכנים היטב, שבידינו כל האופציות, ואנחנו מתואמים במידה המרבית עם הידידה העיקרית ולפעמים היחידה שיש לנו בעולם. והשלושה מיליארד פחות חשובים לי. התמיכה שאמריקה נותנת לישראל במועצת הביטחון, הווטו האמריקאי, שלא ראינו אותו משום מדינה מאז 1956, משום מעצמה אחרת, הוא נכס ביטחון לאומי מהחשובים ביותר של מדינת ישראל. ולכן צריך לדבר עם האמריקאים במקומות שנכון לדבר איתם, ולשמור את הברית המאוד חשובה הזו, שהתקדמה היטב בשנים האחרונות, בתחום שאנחנו מדברים עליו, בתחום הביטחון הלאומי.